כן, בואו נעדכן נכון לעכשיו מה שקורה כאן בגזרת הקריות. יש בכמה זירות נפילות וגם נפילות של רסיסים. אנחנו מדברים על הגזרות של קריית מוצקין, קריית ים, וגם קריית חיים שמשויכת לחיפה. ללמדכם שוב שקריית חיים זה בתוך הקריות, וקריית חיים, נזכיר לכולם, גם לומדים. זירה אחת ממש צמודה לבית ספר, לא נפרט יותר מדי. הדבר החשוב ביותר ידעו לומר, נכון לעכשיו אין נפגעים בשום זירה, זה הדבר הכי חשוב. אנחנו מדברים רק על נזקים בשלב הזה, זה מה שאנחנו יודעים. במשטרה, כך מעדכנים אותי, התקבלו יותר מ-80 קריאות של אזרחים ברחבי הקריות, וואו. מנקודות שונות. צריך לומר שרוב הנקודות אנחנו מדברים על נפילות של רסיסי מיירט, רסיסי רקטה, שגם גרמו לנזקים. יש באחד הרחובות גם טיפול שמצריך טיפול בדליפת גז מפגיעה, שריפה באחת הנקודות באזור שמשיק בין קריית חיים לקריית מוצקין, טיל אחד שנפל ונכנס לתוך הקרקע ולא גרם לנזק, אבל זו נפילה ודאית. אמור, לא מעט זירות בקריות. אני חייב לומר שהמתחים, שני המתחים האלה ששמענו אותם כאן וראינו אותם כאן, וגם גזרת הנפילות, ברוך השם לא נפגעים, אבל זה מזכיר את לבנון השנייה, כי שוב אנחנו רואים שהמיגון גם כן לא הרמטי, ובמתחים האחרונים יש נפילות. ראינו את זה בחיפה, אנחנו רואים את זה היום בקריות. בהחלט גרם לבעלה לא קטנה באזורים שונים. קיבלנו לא מעט דיווחים, אבל כאמור, על פי הגורמים במשטרה שאני מדבר איתם במשטרת זבולון, רואים לי שמעל 80 קריאות של תושבים שונים בזירות שונות ברחבי הקריות. צריך לומר, חלק זה רק רסיסי מיירט, וזה קורה בלא מעט אירועים. תמיד יש רסיסים של מיירטים או של הרקטות עצמן שמתפוצצות לאחר הפגיעה, אבל כאמור יש נפילות בקריות באזורים שונים, גם לא אחת קרובה לשנייה. נכון לעכשיו, ללא נפגעים, אנחנו מדברים רק על נזק. תחנת משטרת זבולון, כל הניידות פרוסות בכל האזורים, צוותי מד"א, איחוד הצלה, אפשר לראות את כולם בזירות השונות, אבל כאמור, נכון להרגע, אנחנו לא מכירים דיווחים על נפגעים, וזה מה שחשוב. כן, בועז, כתושב הקריות, באמת אנחנו מדברים ככל הנראה על המתח הכבד ביותר במהלך המלחמה הזאת לכיוון האזור הזה. עד כמה זה תופס אתכם בהפתעה, או שבכל זאת הכל כבר מוכן וערוך לעבר שיגורים גם בהיקף כזה? תראה, על הפתעה כבר אי אפשר לדבר כאן. הקריות וגם חיפה, אבל בעיקר הקריות, כבר בתקופה האחרונה למודות רקטות, למודות אזעקות. אני יכול לומר לך שהדבר היוצא דופן שהיה היום, בניגוד לכל הפעמים הקודמות, זה הרצף הזה. זאת אומרת, שני מתחים בהפסקה של חצי דקה או דקה ביניהן, ואנשים שכבר חשבו שאפשר אולי עוד מעט להתחיל לצאת אחרי שיעברו 10 דקות, ואז קיבלו מתח נוסף. עשרות פיצוצים ופיצוצים רמים, וגם עוצמת הרקטות. אתה יודע, היינו לא מעט במקומות בארץ במהלך נפילות ורקטות. העוצמה כאן, הרקטות הן כבדות מאוד, שומעים את המשקלים ממש בידי הפיצוץ. כן. ולכן, תשמע, מצד אחד אין הפתעה, מצד שני, הכמות היא בהחלט כמות גדולה. וחריגה, מי שחשב שחיזבאללה ישגר פה 5 רקטות, שם 4 רקטות או 10, נוכח לדעת שגם 80 ואפילו 100 אפשר במתח אחד, ובהחלט עכשיו אזור שלם שספג. אבל שוב, החשוב ביותר, ואנחנו רואים את זה כאן ואני שומע את זה גם כאן מכל המקומות, עידו, אנשים התמגנו ונשמעו להוראות, וזה הדבר החשוב ביותר. אבל בהערה אישית אני חייב, כי אני מקבל לא מעט הודעות מתושבים בקריית חיים, בקריית שמואל, שמתחננים שפיקוד העורף יבחן שוב את הנושאים. אנשים היו בחרדות שילדים שלהם בגני ילדים, ושוב אני אומר, בקריית חיים, באחד המיקומים, ממש בקרבת בית ספר, לא נפרט איכן, ולא נעים מה שעבר שם באזור הזה, וצריך לשקול את העניין הזה. הקריות במלחמה, חיפה במלחמה, וזו מלחמה שנופלים בטילים, ומלחמה שיש בה נפילות. ההרמטיות בשמיים כבר לא מלאה, אנחנו יודעים את זה ואנחנו רואים את זה, וצריך לקחת את זה בחשבון.